באמצעות חיפוש מהיר ומדויק מחפשים אזור, בוחרים תאריכי הגעה ועזיבה, מציינים מספר אורחים ומבצעים חיפוש בקלות. יש סינון לפי רמת כשרות, בדיוק לפי מה שמתאים לכם. תיפתח לכם רשימה של כל המלונות הרלוונטיים לפי החיפוש שלכם. בעמוד המלון תמצאו מידע מלא ומפורט, תוכלו לצפות בתמונות, בפירוט הכשרות, סוגי החדרים ומחירים במקום אחד. למטה תוכלו למצוא גם ביקורות אמיתיות מהקהילה, כאלו שמתייחסות למה שבאמת חשוב לציבור שומר הכשרות. אז איך מבצעים את ההזמנה בפועל? יורדים עד למטה, בוחרים את החדר שרציתם, עם המחירון לפי פנסיון, לוחצים על הזמן, ממלאים את הפרטים, לוחצים אישור והמשך לתשלום, משלמים, וזה הכל. אז למה כדאי להזמין אצלנו? כמובן שכל המלונות הכשרים מאומתים, עם המחירים הטובים בשוק ועבודה ישירה מול המלונות. תוכלו גם לקרוא את הביקורות המדהימות שהשאירו עלינו באתר. בנוסף, יש לנו תקשורת ישירה מול המלונות, כך שאתם תוכלו לפרגן או להשאיר ביקורת ואנחנו נדאג שזה יגיע ישירות אליהם. נרשמים לאתר בקלות ומקבלים ליווי אישי בכל שלב. תוכלו ליצור קשר דרך עמוד צור קשר או פשוט בלחיצה על וואטסאפ ליועץ תיירות כשרה. ניתן להצטרף לקבוצת וואטסאפ עם אלפי לקוחות שמתייעצים, משתפים ועוזרים אחד לשני. חופשות כשרות, הבית שלך לנופש כשר.